המונים. שלום! בינה, בינה. אז רמקה. מונה, מונה, פטנג'ה מונה. מונה. አታለም ገነሽ እንዴት ነው እዚህ ግሬም ትምርት አስተማራላችሁ አሉ አረ ግን እንደፋ አረ ግን ነው ዋስቲ ትንሽ ቁጭ ትንሽ አረፈ በለና አትይኝም ባይሆን አሮ ገረገረ አው ገረገረ ገይ ወገቡን አከ ምን ይመልሽ ትምርቱ እንዴት ነው ዛሬ እኔን ይጀምረኝ አው ምን ችግር አ ድንቅ ነኝ አረ ግን אז אדוני, מכבי נתניה בשבת האחרונה ניצחה 4-0 את הפועל תל אביב. יונס מלאדה בן העדה האתיופית הפקיע שם שער. זה הניצחון הכי גדול על הפועל תל אביב מאז 1962. האם אתה חושב ש... אתה חושב שהעונה הזאת, מכבי נתניה, יכולה לרוץ למאבק האליפות? אליפות ראשונה מאז 1982-83? לא. לא, תקשיב, מה הוא אומר לי? אני לא מבין. מה הוא רוצה? אני עכשיו, אתה יכול להסביר לו שבערוץ האתיופי יש פינה על כדורגל? שזה מה שאנחנו מדברים. אני רק רוצה לדעת אם מכבי נתניה תזכה באליפות. אז יאי, אמת שאת תפלגל? קוס? ארץ פה ביאלותן? ארץ פה ביאלותן? מה? אני אמרו לו, אהו, קוס צועת הקוי. אס צועת המתנת למדינות. אפה, אתה מסתלבט, מה? מה הוא אומר? אני אמרו לו. יאו, יאו. אני אמרו לו, מה? בואי לו. ታዚያ ሀገር እንደው አካባቢው ደህና ነው እንደው የኛው ሰው ሁሉ እንዴት ነው ጥሩ ናቸው ደህና ናቸው እንግዲህ አልፎ አልፎ ነው እንደው ናታዲያ ማሸጋናት ሲባል ሰምቼ ነው አልፎ አልፎ ማበያህድ ማበያህድ ሆላ ሚሰጅ ትግር በያህድ ሆላ ኢትዮጵያ ሎ ሎ ኩላም በኒፍራድ ኩላም በኒፍራድ ኩላም በኒፍራድ ኩላም የራሱ ኩላም ቢሽቢሎ ኩላም ቢሽቢሎ መዲና ኩላም ቢሽቢሎ መዲና ኩላም ቢሽቢሎ ይር ኩላም ቢሽቢሎ ማሽሮት እንደ የብሰደር በሰደር ጋም ነው የብሰደር ዘየ ቢሰደር አቆል በሰደር አቆል ተቆም ይጋሩ ለይሁዲ ስቶር በክራፍ ማላፊያ አንድነት ሊበጥሰው የለም ተጋወሪቱ እንደምለው ወይት ተፋቀሩ በባይናት ከመ እንደምለው እኛ ባገራቀፍ ደረጃ በክነሴቱ ደረጃ አስፈላጊውን እርዳታና ትብብር እናደርጋለን ተበኩለ ጎረቤትን ጠይቄ እየመጥቻለሁ 80 ሰው ረሽም ያለው የኛን ሰው ሽኒልማት ሽኒየ በያህድ እኛ ትምርታችን በመቀጠል ብቻ ከፍተኛ ደረጃ እንድንደርሱነናል ባራት ዘምድና ላይ ባራት ተወለድ ላይ የተጋቡ ሁሉ አሉ። ሀያስ ማልዳሩ የባህይን ዳሩ። ተዳለት ፊሎት ተዳለ ማካቫ ኢንተንሲቪ። የአባታቸውን የናታቸውን ታሪክ የዘምድናውን ቆጠራ ለመዱ ሁሉ ያልታወቀን ታወቀነ። በጣም ትልቅ ኩራት ይሰማኛል። በእስራኤልነት ይኮራበታለሁ።
ተከለክሎ ለደረጃ ያብቃችሁ። ይህ ዝግጅት ዘወትር ሰኞ ማታ 9 ሰዓት ላይ ይቀርባል። מה הם חושבים על המערכת הבחירות השלישית בין בני גנץ לביבי נתניהו, מי ינצח? השאלה אחת. אתה יכול רגע, שנייה אדוני? הרגע? שנייה אדוני, שנייה. אני יכול לשאול אותך? מה זה? הרגע נתניהו? אה? שקוי, מן דלנו, מן דלנו. אני יכול רגע לשאול את השאלה, סליחה, אני שואל את השאלה. תייקה? מי זה? מכירה אותו? בקיצור, עכשיו אנחנו נכנסים למערכת בחירות שלישית שהולכת להיות בשני במרס. בין ביבי נתניהו, שזה הליכוד, לבין בני גנץ, שזה כחול לבן. מה את חושבת שהפעמים יהיו תוצאות, והאם באמת ביבי זה הסוף? אני רוצה ביבי. אהון, אל למסל השם, כן? שנייה. יעקי הוא זמבלו נו. למצל יאהון, ביבי נתניהו התקה, יעניו תתקה, יעניו מתה, הולו מנדו נו. הולו מנדו. תקקל נו. גן הולו מנדו נו. לניה מן הרגולדנה. לא, כהול לבן אלמר. ארי, לניה מן הרגולדנה. מה? לניה הרגולדנה לו, אהון, נסו. הוא אמר, הוא לא רוצה ביבי? מן הרגולדנה. אה? בוותה דרוץ. ביבי לא טוב? לא, רק ביבי. אתם ביבי? כולם ביבי. קוי, יניה לג'וצ'ר. אהון, קוי. למסעלי אהון, יניה לג'וצ'ר. עדן למנדיר. יניה לג'וצ' בזיה הידאו, מי ודדרו, יניה סוואצ'לו, יניה סוואצ'לו, מי צ'נפלו. הביבי גר יגבו. לא זה יאו, זה מוננת. הביבי גר יגבו, נעברה צ'ונג'ה, אני מרתע צ'ואלנו. עדן למנדיר. ביבי יגבו. አታጨመሩ ወገኖቻችን ምርጣቸዋል ግን ቢቢ አዛቅ ለመዲናት ስራይ እንዲያ እፈለገ እንታ ያሚምጣ ያሚምጣ ያው ነው ዋና ዋጋሪቱ ሰላም ትሁን አው አገራችን ደህና ትሁን አገራችን አዶኒ አናሽም ፈኩላም ፖ ባድ ቢቢ ለማ ተደፍከ በኒጋንስ ተስቢር ተጽምኸ አንተ ዝም ብለህ ነው ብዙም ትላፈልፈ እንጂኛ የተመረጠ ይመረጥ ነው ሁሉም አንድ አይደለም እንዴ የተመረጠ ይመረጥ ያሚምጣ እንደድሉ ይብላ እንደድሉ ይግዛ ወገኖቻችን ይምጡልን ቻላን ተመልካቾቻችን እንግዲህ የዛሬውን ሳምንታዊ የመገናኛ መረቦች ፕሮግራማችን የስካሁን ድረስ ነበር እንዲዛና እንዳላችሁና አዳዲስ ነገሮች እንደተማራችሁ ብሎም ትዝታ እንደቀሰቀሳችሁ ባለሙሉ ተስፋ ነኝ በሚቀጥለው ሳምንት በተመሳሳይ ፕሮግራም እስከምንገናኝ እስከ ሳምንት ቸርን ሳምንት